אני יוצאת עכשיו מתחנת לב הבירה. הגשתי תלונה והפניתי אותה אל שתי תלונות בעצם. הפניתי אחת לשר הבריאות ואחת לשרת איכות הסביבה. לאיכות הסביבה זה בנוגע לעננים ולכל התופעה הלא טבעית שאין לה הסבר ואנחנו מבקשים הסבר לגביה. ולשר הבריאות הפניתי בקשה שידע את הציבור לגבי האמנה עם ארגון הבריאות העולמי, אמנה שנכנסת לתוקף עוד 51 ימי עבודה של הכנסת. עד עכשיו רק 20 חברי כנסת פנו וחתמו בבקשה לצאת מהארגון הזה. אף אחד לא יודע מה ההשלכות של האמנה הזאת שמדובר בה ועד כמה היא פוגעת בריבונות של ישראל. אז אני מחכה לתגובת שני השרים, ואני מבקשת מכל אזרח שהנושאים האלה בוערים בהם, שפשוט ייגשו ויגישו תלונה או בקשה, הפניה לשרים, שיטפלו בבעיות האלה שמחכות לתגובת הציבור.